מתי את נכנסת לפוליטיקה? ברור שאני לא נכנסת לפוליטיקה. הייתה לי דקה בערך שחשבתי להקים מפלגת נשים. אם היום הייתה לך אפשרות להיות בממשלה, איזה תיק היית בוחרת? ראש הממשלה, מה זאת אומרת? אבל אני ממש רוצה חיים, ואני חושבת שפוליטיקאי אחד ומשפחה זה מספיק. לדעתי הוא יהיה ראש הממשלה הכי טוב שהיה פה. הוא הפוליטיקאי היחיד ברמתו שיודע מה זה מחסור. תמיד הוא אומר, התחתנתי איתך בגלל הכסף, שאני לא אצטרך לשבור את הראש. מה אכפת לי למה? אני אשמח שתתני לי טיפ לשימור חיי זוגיות. אל תתחתני עם פוליטיקאי. אני יודעת מה הוא עושה, או מהעיתונים, או מהפייסבוק שלו, אוקיי? אם הוא עונה לי לשיחת טלפון, אז אני מרגישה מאוד מוחמאת. ובערב הוא בא הבית. הדבר היחיד שמעניין אותו, זה לא להתחיל לדווח לי מה הוא עשה, אלא לשבת במיטה ולראות כדורים. ובא לכם לצאת לסרט? בוא נגיד שלא היינו בסרט שנים רבות. איך אפשר בעצם לתחזק בית שפוי עם אורח חיים שכזה? אתה אומר לילדים שלך, כל הזמן, כמו שאמרו לי ההורים שלי, שזה לא רק דברים טובים, אלא אתה צריך להיות יותר מנומס, לא לקלל יותר מדי במשחקים של הפועל תל אביב. לזכור שאתם חיים תחת זכוכית מגדלת. שסטיב היה שר אוצר, היה לנו פה הפגנות מטורפות, והילדים היו ממש קטנים. זרקו לנו לתוך הבית ארון מתים. אחד הילדים חווה פה טראומה שפגע בו. נשמע שקשה לחיות ככה. לא, שום דבר לא קשה. לשינוי בתפיסה שלך, מאיפה זה הגיע? היה איזה אירוע שעברת? הרי את כבר שנים עם סילבן, ושנים סילבן בליכוד. ראיתי בכל השנים האלה, שכל ראשי הממשלות, ליכוד, עבודה, קדימה, כולם, ניסו לעשות שלום, ניסו לתת הרבה. אהוד ברק נתן 97% מהשטח. הם לא רוצים. אני חושבת באמת, ואני באה מהשמאל, די שמאל קיצוני, שהמתנחלים, אני רואה אותם כממשיכי דור בוני הארץ. אנחנו לוקחים את מדינת ישראל כמובן מאליו. אצלכם, אני חושבת שיש עוד את המשהו הזה של הלא בטוח. במה את מאמינה? אני מאמינה באדם. אני מאמינה בעצמי, אני מאמינה באנשים, אני מאמינה שאם את רוצה משהו, ואם את נחושה, ואת הולכת ולומדת ומשקיעה, את מגיעה. אני עומדת בראש עמותה שקוראים לה עמותת חום. זו עמותה שמספקת אוכל לילדים רעבים. העניין של האוכל זה העניין שהכי נוגע לליבי, ואני לא מוכנה שיהיו אנשים רעבים במדינת ישראל. אני חושבת שזה דבר שבמאה ה-21 לא צריך להיות פה. שלום, זה מנשה, הוא עושה את העבודה, אני עושה את הרוח והצלצולים, והוא עושה את העבודה האמיתית. מה קיבלנו השבוע, מנשה? יש לנו תיקים, אם מישהו צריך סמיכות, אז אנחנו מביאים לסמיכות, מישהו צריך נעליים, הכל חדש. אפילו לבנות יש פה. וואו! כן. זה נעליים שעולים 300 שקל בחוץ. כן, איזה יופי. תראי מה זה שיק. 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 זה מגיע לאנשים שאין להם לקנות. דיברנו על הבעיות הפוליטיות החברתיות במדינה, דיברנו על ילדים רעבים, ועכשיו, ברחוב דיזינגוף בתל אביב, אני אשמח למילה אופטימית לסיום. המילה האופטימית שלי לסיום, שאני חושבת שישראל זו המדינה הכי שווה בעולם, עם האנשים הכי אהובים עליי, הכי עצבניים, הכי לא מפרגנים, ואני חולה עליהם, ואני חושבת שאם אנחנו נשכיל לזכור שאנחנו צריכים לאהוב אחד את השני, אז הכל פה יהיה גן עדן.